בוקר טוב כנסת, שבוע טוב, יום ראשון, אנחנו עם כותרות המשדר. בהלת נגיף הקורונה, משרד הבריאות הודיע אמש כי 8 בני אדם נוספים הובחנו כחולים בנגיף הקורונה. נכון לעכשיו הובחנו בישראל 25 חולים שנדבקו בנגיף. 3 בני אדם שחלו בנגיף החלימו. נכון, אתמול בלילה עמד מניין הנדבקים בנגיף בישראל על 21, אולם בתוך שעות הוא זינק ל-25. מגפת הקורונה מתחילה להשפיע גם על הכלכלה ובעיקר על ענף התעופה והתיירות. חברות תעופה אירופאיות החליטו לבטל את הטיסות לישראל. אל על מצמצמת קווים באופן דרסטי, טיסות מבוטלות ושדה התעופה בן גוריון נראה שומם ברוב שעות היום. ראש הממשלה נתניהו טען כי ישראל היא במצב כמעט הטוב ביותר מבחינת מדינות העולם בהיערכות לנגיף, וסיפר כי החליט לגייס גם את חיל האוויר הישראלי למשימה, כדי לוודא שיש לישראל את כל האספקה החיונית כדבריו. בחירות 2020, מי ניצח במערכת הבחירות האחרונה? תלוי את מי שואלים. ראש הממשלה נתניהו ויושב ראש כחול לבן, בני גנץ, כינסו אתמול כל אחד בנפרד מסיבת עיתונאים, וטענו כי הם אלה שניצחו בבחירות. גנץ טען כי יש רוב של 62 חברי כנסת להחלפתו של נתניהו, ואמר, הקים ממשלה יציבה שתרפא את ישראל. רוב העם אינו רוצה את המשך שלטון נתניהו, ואת זה העם יקבל. ואילו נתניהו אמר, כאלמלא התמודדותו של איתמר בן גביר, מחנה הימין היה מקבל עוד עשרות אלפי קולות. נתניהו תקף את גנץ ואמר, אין היריבים שלנו גבולות, זו גניבת בחירת הציבור. הרצח המזעזע בהוד השרון, האב שרצח את ביתו התינוקת בת 10 חודשים, ופצע קשה את ביתו בת 3 ואשתו, אמר בחקירתו הראשונה, לא יכול להסביר מה קרה לי. החשוד בן ה-33 שוחרר אתמול מבית החולים, שם טופל לאחר שבמהלך האירוע פצע את עצמו, והוא עבר לחקירת המשטרה. במעצורו היה נסער מאוד ולא הפסיק לבכות. היום התקיים דיון בערכת מעצרו בבית המשפט השלום בפתח תקווה. טוב, אנחנו אנחנו נדבר בהמשך עם השר אלי כהן וגם עם דוקטור אשר סלמון, מנהל המחלקה ליחסים בינלאומיים של משרד הבריאות, אבל אנחנו נעבור, כן, בוא נלך לפינות שלנו, לפינה שלנו איש היום. אנחנו נפתח עם איש היום, כן, שוב, לא רק איש היום, אלא בכלל אולי איש מערכת הבחירות, אביגדור ליברמן. הוא ביממה, בעצם בימים האחרונים, פרסום תוצאות הבחירות, קיבל שתי החלטות מאוד משמעותיות. אחת מהן היא לתמוך בחוק שיגביל את ראש הממשלה נתניהו, אם הוא מועמד תחת כתבי אישום. אתם יודעים מה, אנחנו תכף נרחיב בפינה הזאת של פינת היום על ישראל, על אביגדור ליברמן. בואו נעשה איזושהי הפסקה קטנה ונגיד בוקר טוב לחברת הכנסת עאידה תומא סלימאן מהרשימה המשותפת. בוקר טוב לך. בוקר טוב. טוב, אתם מה שנקרא מבחירות לבחירות כוחכם עולה. אתם נכון. בין היתר גם ככה נתתם אפילו את הקרדיט לראש הממשלה נתניהו בעניין הזה. אנחנו לא נתנו את הקרדיט ולא ניתן אף פעם את הקרדיט לנתניהו על שום דבר. אולי הצעדים הגזעניים והדרסטיים שעשה נתניהו קוממו הרבה אנשים ובצדק, אבל התוצאות הן תוצאות של עמל רב ותוצאות של מודעות מאוד גוברת בתקופה האחרונה באוכלוסייה שלנו. כן. אוקיי, אז קודם כל, כן, קודם כל, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, השאלה באמת המרכזית, קודם כל, השלב הראשון, האם אתם תמליצו בפני הנשיא על בני גנץ כמי שירכיב את הממשלה הבאה?
אני לא רואה שום סיבה בינתיים להמליץ על לא בני גנץ ולא מישהו אחר. בני גנץ לא נתן לנו שום הצדקה להמלצה מסוג זה, חוץ מזה שאנחנו לא רוצים את ביבי נתניהו. אני חושבת שהגיע הזמן להבין שאנחנו לא רצינו, אמרתי את זה כמה פעמים בבחירות, אחרי הבחירות של ספטמבר, ואני שוב אומרת את זה. אנחנו לא רוצים רק להחליף את הבן אדם, אנחנו רוצים להחליף את המדיניות. לכן בינתיים כל מה שהציג גנץ לא הראה על שינוי אמיתי של מדיניות. אם ימשיך לתמוך גם בכל עוד שהוא תומך בסיפוח וכל עוד שהוא תומך בחוק הלאום, אני לא רואה. אבל אתם תנהלו איתו מסע ומתן עד להחלטה שתקבלו האם להמליץ עליו בפני הנשיא, כי המשמעות היא שאם אתם לא תמליצו עליו, בנימין נתניהו יקבל ראשון את המנדט להרכיב ממשלה. בינתיים לא גנץ ולא כחול לבן פנו אלינו בצורה מכובדת, פומבית, בבקשה לשאול את דעתנו בהמלצה. כאשר הם יפנו, הם ישמעו את התשובה. כן, את יודעת, אתמול היה דיווח מאוד מעניין בחדשות 13 של רביב דרוקר, שבכירים בליכוד, מטעמו של ראש הממשלה, פנו לאנשים ברשימה המשותפת, כולל לאנשים בבלד, וביקשו מהם שלא יתמכו בחוק שמנסים להעביר בכנסת, המונע בעצם מראש ממשלה ממועמד עם כתבי אישום לקבל את המנדט להרכבת ממשלה. את מכירה את זה? אני לא מכירה שום דבר מהדברים האלה. יכול להיות שרביב דרוקר שמע איזשהו שמועה. אני מאוד מכבדת את העיתונות ואת התפקיד שלה, אבל לא ידוע לי על פניות כאלה. אבל יכול להיות, אבל שהיה ניסיון תשמע, כבר ראינו בעבר שכאשר הליכוד נמצא במצוקה, יכול לעשות הרבה דברים. אנחנו מבחינתנו, עד שלא יגיע החוק הזה, אנחנו חושבים שהחוק הזה הוא חוק טוב במהותו באופן כללי, אבל צריך שיגיע לכנסת קודם. כן, אבל את אומרת וכולם יודעים איזה פרוצדורה צריכה להיות כדי שיגיע לכנסת. כן, ואת אומרת כשאת אומרת שהליכוד במצוקה או כשנתניהו במצוקה, הם עושים הכל מה, גם כולל לדבר איתכם כדי ש... אני לא יודעת. אני מבחינתי יודעת דבר אחד. אני בטוחה שהליכוד לא יפנה אליי ולא ידבר איתי. אני חושבת שאפילו אם יש דבר כזה שהם מנסים לפנות, הם לא יקבלו שום תשובה חיובית. כן. את יודעת, חברת הכנסת תעידה תומא סלימאן, בבחירות האחרונות, אתם כן המלצתם, למעט חברי הכנסת של בלד, על בני גנץ. סביר להניח שזה גם מה שיקרה הפעם, נכון? זאת אומרת, את מדברת שלא דיברו איתכם, ולא קיבלנו מה החלטה. מה שהיה בבחירות הקודמות, זה לא מה שהיה בבחירות האלה. בבחירות הקודמות, האווירה וגם ההצהרות של בני גנץ וכחול לבן, לא היו כמו היום. בין בחירות לבחירות הייתה עסקת המאה, היה תמיכה גורפת של כחול לבן בעסקת המאה, היה ניסיון אפילו מרוץ הסיפוח, השתתף בו גנץ ורצה לעקוף את נתניהו מצד ימין. גנץ עצמו אמר לא רוצים את התמיכה של הרשימה המשותפת, לא מבפנים ולא מבחוץ. גנץ הוא לא אותו גנץ, הרשימה המשותפת היא רשימה יותר חזקה, הרשימה היחידה שתרמה להחלשת הגוש של נתניהו, כל אלה שיושבים באופוזיציה בעצם לא עלו במנדטים, אבל לסיום את רואה אפשרות. אני חושבת שכחול לבן צריכים לעשות חושבים מחדש, צריכים להעריך את המצב. אם הם רוצים ורואים חלון הזדמנות להקים ממשלה ושגנץ יהפוך להיות ראש ממשלה, הוא צריך להפנים טוב מאוד שבלי הרשימה המשותפת זה לא יקרה, וכדי שזה אולי יגרום לנו לחשוב, הוא צריך להתחיל לאותת שהוא משנה כיוון. אז רק לסיום, את רואה אבל בסוף אפשרות, דיברנו על המלצה, אני כבר מדבר כבר על הצעדים היותר דרמטיים ומשמעותיים, שתתמוכו מבחוץ בהקמת ממשלת מיעוט בראשות גנץ.
אנחנו עדיין לא רואים סיבה להמלצה. אתה רוצה שאני אתחיל לחשוב על ממשלה? אני מנסה אולי לעקוף את השלב הזה ונמשיך להתקדם הלאה. הבנתי את תשובתך. בלי הצעד הראשון לא יהיה שום צעד. לא לנו ולא לאחרים. חברת הכנסת... אז כדאי מאוד שיפנימו ויתחילו לחשוב. חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, הרשימה המשותפת, בוקר טוב לך. תודה רבה על הדברים האלה. בוקר טוב. להתראות. טוב, אנחנו, כמו שהבטחנו לכם, רוצים לדבר על איש היום, הלא הוא אביגדור ליברמן. כן, איש בכלל של כל מערכת הבחירות האחרונה. אביגדור ליברמן ביום חמישי האחרון החליט לקדם את יוזמת החוק למניעת יכולתו של חבר כנסת שמואשם בפלילים מכהן כראש ממשלה. המשמעות ההחלטה של ליברמן היא שיש רוב ליוזמה שאותה אימץ יושב ראש כחול לבן בני גנץ. אנחנו רק נזכיר לכם שרק בנובמבר האחרון כתב ליברמן, אותו ליברמן הזה, בעמוד הפייסבוק שלו עמדה אחרת לחלוטין, בה הוא הביע התנגדות לחוק, והוא אמר, מבחינתי, כל עוד אין פסק דין חלוט של ראש ממשלה, אז הוא יכול ולהמשיך לכהן בתפקידו. אתמול, אגב, בחדשות 12 פורסמו שיחותיו של ליברמן, שבהן הוא מסביר את הרקע לקרע שלו עם נתניהו. ואז אומר ליברמן, כך על פי הציטוטים, הוא עומד מאחורי 7 תלונות אנונימיות נגדי ונגד ילדיי, בקודים שלי זה חטא שאין עליו מחילה. גם לא ביום כיפור, כן? ככה מסביר אביגדור ליברמן על האימות שלו מול נתניהו. והוא גם הבהיר באותן שיחות סגורות, אני אמליץ לנשיא המדינה להטיל את המנדט על גנץ, ולא אתעקש על קידום החוק נגד נתניהו, אותו חוק שדיברנו עליו קודם. הוא אמר, אם יהיה רוב, אז יהיה רוב לחוק הזה, ואם לא יהיה רוב, אז לא אתמוך בו. אבל מה שכן, אביגדור ליברמן, אנחנו יודעים הפעם, אחרי מערכת בחירות שלישית, בדיוק איפה הוא עומד. מצד אחד, הוא מתכוון, הוא צפוי להמליץ על בני גנץ לראשות הממשלה, ומצד שני, הוא גם הודיע שהוא יתמוך בחוק הזה, אותו חוק שיכול למנוע ממועמד עם כתבי אישום, שהכוונה היא כמובן לראש הממשלה נתניהו, שכבר מכנים את החוק הזה חוק נתניהו, לא לקבל את המנדט להרכבת הממשלה. זה בעניין הזה. אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב לשר הכלכלה אלי כהן מהליכוד וחבר הקבינט המדיני-ביטחוני. בוקר טוב אלי כהן. בוקר. תראה, לפני שבאמת נתחיל עם ענייני הקורונה ומה שהחיים עצמם, אני רוצה לשאול אותך, מי ניצח בבחירות האלה אלי כהן? קודם כל, התוצאה היא ברורה. אנחנו רואים שהליכוד היא המפלגה הגדולה ביותר. למעשה, המספר המוחלט הכי גבוה אי פעם שהצביע למפלגה בישראל. ואני הייתי אומר על כחול לבן, כחול לבן וארבעת השקרנים. מכיוון שאנחנו ראינו במהלך כל הקמפיין האחרון, שהם אמרו בצורה מפורשת, אנחנו לא נשב עם הרשימה המשותפת, לא מבפנים, לא מבחוץ, לא נשען עליהם. אתם יכולים לעשות קליפ, אולי רק של חצי שעה, שיבוא ויקח את כל האמרות של בוגי אלון, של לפיד, של בני גנץ עצמו, שבאים וחוזרים. עכשיו, למה הם הולכים לרשימה המשותפת? מכיוון שהם הפסידו. אנחנו שמענו את גנץ אומר בצורה ברורה שהתקווה שלהם הייתה שהם יקבלו את הרכבת הממשלה, אם וכאשר הם יהיו המפלגה הגדולה. גם בזה הם נכשלו, וגם כן, אבל הפער כן. הוא לא שוויון, אלא פער של 3 מנדטים. ואתה יודע מה, אני שמעתי את מה שאמרה עאידה תומא סלימאן בנושא הזה אצלכם, אני פשוט מתחלחל מכך שבכחול לבן, האובססיביות שלהם ושל ליברמן כנגד נתניהו, עוברת דרך ישיבה וניהול מסע ומתן אז, עם אז אנשים כן. שתומכים בטרור. אוקיי, חשוב לי להבהיר, אני לא פוסל את המגזר הערבי. אני פוסל את אלה שבאים ומדברים נגד מדינת ישראל. תבוא ותקרא את המצע שלהם, אני מציע לך ואני מבקש ממך. בהזדמנות הראשונה שיש לך, תעבור על הסעיפים של המצע של הרשימה. אלי, פרסמתם את זה בכל הסוף שבוע ברשתות החברתיות, אבל חכה. בוא, דיברת על, כינית אותם ככה 4 השקרנים, הפרו הבטחת בחירות. אני רוצה גם להזכיר לך שבבחירות הקודמות, ראש הממשלה שלך, בנימין נתניהו, כתב בכותרת ראשית בעיתון שלו, לא תקום ממשלת אחדות, ויום אחרי הבחירות רץ לממשלת אחדות, אז ההבטחות של מערכות בחירות, צריך לקחת אותן תמיד בערבון מוגבל, לא רק של כחול לבן, אלא גם שלכם, של הליכוד. אני אשאל אותך שאלה. קודם כל, אנחנו באנו ואמרנו בכל מערכת הבחירות, וגם במערכת הבחירות הנוכחית, ברור שאנחנו רוצים ממשלה ימנית, אנחנו ראינו אותו מדגמים בשלושת הערוצים שהיינו 60 מנדטים, וקיווינו שבעזרת הקולות של המעטפות הכפולות,
אפילו נגיע ל-61, כלומר, ברור שזה מה שאנחנו רוצים, אבל היה ברור במהלך כל הקמפיין שכחול לבן לא יכולים לבוא ולהקים ממשלה בלי הרשימה המשותפת. אז איזה ממשלה אתם יכולים להקים, השר כהן? איזה ממשלה אתם יכולים להקים? זה שאין להם ממשלה, אני מבין. קודם כל, אנחנו רוצים להקים ממשלה שתתבסס על מפלגות ציוניות. אז יש 58 מנדטים לגוש הימין, ומפלגה ציונית שתרצה להצטרף, בבקשה. אתה יודע, אחרי שראיתי את הפרסומים על ליברמן, אז ברור לנו שהאובססיביות כלפי נתניהו, אני מסופק אם היא תעבור. אבל לדוגמה, הנושא של מפלגת העבודה, אני רוצה לומר לך שאני מקבל לא מעט פניות מחברים במפלגת העבודה, שבאים ואומרים לאמיר פרץ, תתעשת. הרי בוא נראה מה קרה במהלך ארבעת הפעמים האחרונות. כל מי שלא נכנס לקואליציה עם נתניהו, הביא לריסוק של המפלגה הזאת. זה התחיל בבוזי שישב באופוזיציה, לפניו שלי יחימוביץ', לאחר מכן אבי גבאי, שאומר היום שהוא מצטער, אמיר פרץ, לפני 5 חודשים, שהיה לו 6 מנדטים, וגם אמרו לו במגוון גורמים, וגם ההסתדרות, תיכנס, לא נכנס, ירד ל3 מנדטים, אבל הוא הודיע בסוף השבוע, אם הם לא ייכנסו עכשיו, אני אומר לך, הם פשוט ייעלמו. אז הנה, אני אומר לך שבסוף השבוע פרסם אמיר פרץ הודעה, שאומרת, נפגשתי עם בני גנץ, ואנחנו קיבלנו החלטה להמליץ על בני גנץ לראשות הממשלה. אז הוא יירשם כאחד, שהוא יכבד את האור במפלגת העבודה, גם ככה הוא הביא את מפלגת העבודה, הייתי אומר, לשפל הנמוך ביותר של 3 מנדטים, אבל אני מציע את הדבר הבא, שילך לוועידת מפלגת העבודה, ויגיד להם מה הם מציעים, האם הם מציעים ממשלה צרה עם הרשימה המשותפת, או ממשלה שתהיה ממשלה יציבה בראשות נתניהו, שזכה לתמיכה של 2.5 קולות, 2.5 מיליון קולות, באופן ישיר ובאופן עקיף, ולמעלה מ-1.3 מיליון קולות. אגב, ברור, גם היום של הבוחרים של כחול לבן, שגם הם לא זה מה שהם פיללו, אחרי שהם האמינו לכאורה לפוליטיקה החדשה, ולניקיון כפיים, ולאי ההסתה, ולדברי האמת, על ידי כל אותם גורמים שאמרו, לא יהיה עם הרשימה המשותפת, אמרו את זה באופן מה שנקרא חוזר ונשנה, מעל כל במה. תגיד, אנחנו מדברים הרבה על הרשימה המשותפת, אתה יודע, מהבחירות של אפריל 19 ועד הבחירות של מרץ 20, הרשימה המשותפת גדלה ב-50% מ-10 מנדטים ל-15 מנדטים. יכול להיות שגם נתניהו חתום על ההצלחה הזאת של הרשימה המשותפת? קודם כל, נתניהו בא ואנחנו אומרים את האמת. אנחנו אומרים שחברי הרשימה המשותפת לא רואים לנגד עיניהם את האינטרס של מדינת ישראל. לא מכירים במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אבל יש להם יותר מחצי מיליון בוחרים. אז אנחנו יותר פשוט מחצי מיליון בוחרים, שמים, אנחנו יותר מחצי מיליון, אני מחשוב, לי אין בעיה עם המגזר, לי יש בעיה עם מי שלא מכיר במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, לי יש בעיה עם מי שאומר שרוצה לבוא ולהחזיר את רמת הגולן, לי יש בעיה עם מי שמשבח טרוריסטים ושהידים. עכשיו, מה קורה? גנץ וליברמן, פשוט לא, יש להם אובססיה. לא, אבל שנייה, השר אלי כהן, תראה, אתה מדבר כל פעם על גנץ והליברמן בנושא הרשימה המשותפת, אבל אני רוצה לשאול אותך, האם הקמפיין הזה, ביבי או טיבי, לא סייע לעליית כוחם של ערביי ישראל? אולי אפילו תוכנית המאה שדיברו על מעבר שטחים ומעבר וחילופי אוכלוסין של ערביי ישראל, אולי זה גרם לזה שהם יצאו בסוף להצביע? אתה יודע מה, יכול להיות שהנושא של החילופי שטחים בסופו של דבר היא תהיה מחויבת המציאות, מכיוון שאם אנחנו רואים שיש חלק מאוד גדול ואנשים שהם אזרחי ישראל, מה שמוביל אותם לבוא ולפעול נגד האינטרסים של מדינת ישראל ולא מכירים בנרטיב הבסיסי של הערכתי 99% מאזרחי ישראל היהודים מכירים במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, זה בהחלט צריך לבוא ולהיות. אבל יחד עם זאת, יש, אני לא בא ומחתים בנושא הזה את כל המגזר. אני בא ומדבר על הנציגים של הרשימה המשותפת בצורה ברורה. ולכן אני רואה עכשיו, מה שמתכוונים לבוא ולעשות גנץ וליברמן זה להקים ממשלה שהיא מסוכנת לישראל, אבל דבר נוסף. ממשלה כזאת תוביל אותנו לבחירות בצורה המהירה ביותר. כן. ואתה רואה אותם, אם הם ניצחו, אני שואל אותך, יובל, למה הם רוצים לבוא ולקדם את החוק של אנטי ביבי? אגב, חוק שהוא אנטי דמוקרטי, חוק שהוא פרסונלי. אוקיי, זה נכון, זה חוק פרסונלי. שהוא רטרואקטיבי. אתה צודק, זה חוק פרסונלי. פרסונלי, רטרואקטיבי, אנטי דמוקרטי, מתעלם מבחירה של 2.5 מיליון איש, יותר מהגוש הציוני אצלהם. אוקיי, אבל אתה אומר שכחול לבן לא ניצחו את הבחירות. מצד שני, 62 מנדטים
רוצים בהחלפתו של נתניהו, רוצים שנתניהו ילך הביתה. בוא, זה הרוב בסוף. אני אומר לך, גם הם אמרו שהם רוצים רוב ציוני, גם הם אמרו שהם רוצים רוב יהודי, אבל הם רואים שהם לא מצליחים, הם רואים שהם לא ניצחו, לא במפלגה הגדולה, לא ברוב ציוני או ברוב יהודי. אז מה שקורה, הם הולכים לבוא ולעשות דבר שהם מלכתחילה אמרו שלא יהיה ולא יקום. אומר בני גנץ, תאום פעורה בינינו. הם לצורך העניין הם מסיתים, הם מדברים בליל שבח למחבלים, הם לא מכירים במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אומרים גם קולגות שלך לשעבר, יועז אנדל וצבי האוזר, שפשוט עכשיו לא מתראיינים. טוב, אבל לא הצלחתי באמת... אוקיי, רק כדי לסגור את הפינה הזאת, השר אלי כהן, אני רק, אתה אומר, בעניין הזה אין שום אחריות לראש הממשלה על עליית כוחם של הרשימה המשותפת. כי הרי מכסים לו את הקרדיט הזה שכל הקמפיין שהוא ניהל נגדם, בסוף יתהפך עליו, כמו שאומרים. קודם כל, הציבור בסופו של דבר יגבה מחיר ממי שמשקר. ואני מדבר בנושא הזה על כחול לבן. אנחנו פשוט שמנו... בוא, גם נתניהו לא חף מי, אתה יודע, מתרגילים, הבטחות, יגידו לזה שקרים, אתה יודע, גם... אנחנו שמנו את האמת בפנים, גם בנושא של הרשימה המשותפת, גם בעניין הכוונות שלה, ואני מציע שתשאל ותעלה את חברי הכנסת מהרשימה המשותפת. הנה, אני מגיש לך, תעשה משאל היום, ותשאל את ה-15 חברים, האם אתם מכירים במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית? תעשה את המשאל הזה, ובוא תשאל אותם מה הם אומרים לגבי החיזבאללה, לגבי החמאס, וכן הלאה. אגב, גנץ אמר שהוא יספח את הבקעה, אם וכאשר הוא יקים ממשלה. הוא אמר בהסכמה בינלאומית. האם איימן עודה ואחמד טיבי, הבוסים החדשים שלו, ירשו לו לעשות את זה? טוב, בוא נעבור מאחמד טיבי ואיימן עודה לקורונה, זה מה שנקרא החיים עצמם באמת. שר הכלכלה אלי כהן, האם צריך להתחיל לאגור מזון? אז הנה אני אומר לך בצורה ברורה, יובל, לא צריך לאגור מוצרי מזון. אין הצדקה לכך. אין הנחיות ממשלתיות שבאות ודורשות את הדבר הזה. אין היום שום הגבלה להביא מוצרים לישראל בדרך ימית ובדרך אווירית. יש לנו יכולת ייצור מזון עצמאית. יש מלאי גדול מאוד ברשתות שכל הדברים האלה מספיקים למספר חודשים קדימה, וזאת גם בלי להביא בחשבון את מלאי החירום שנמצא בישראל בדרך קבע. לכן כל הפניקה הזאת לא מוצדקת, אין לה מקום. יש ניסיונות שחלק מהספקים לעורר בעלה כזאת או אחרת, תוך גרידיות. באמת? בשביל לנצל את המצוקה הזאת? ברור, אני שמעתי לא מעט מהספקים, ואני בהחלט גם מבקש לבוא ולבדוק ולחקור את הדבר הזה, שבאים וקוראים שיהיה מחסור וכן הלאה, ואני אומר לך, יש לנו מלאי למספר חודשים קדימה, אין שום בעיה בנושא הזה לייבא. והנה אני אומר, מחר זה פורים, אני קורא לאנשים ללכת, לצאת ולבלות. לא צריך ללכת לסופר, למעט קניות בשוטף, כל אחד מי שצריך. תהנו מחג הפורים. למה ראש הממשלה בנימין נתניהו הודיע שהוא מגייס את חיל האוויר הישראלי כדי לדאוג שתהיה לנו מספיק אספקה? אם לא חסר שום דבר, ואם הכל בסדר, למה לגייס את חיל האוויר? כי אנחנו נערכים, אתה יודע, אנחנו לא מסתכלים רק על מספר חודשים. אנחנו נערכים בנושא הזה לכל התרחישים השונים. חשוב לבוא ולומר שהייתה החמרת יתר של משרד הבריאות ביחס לעולם, והיום אנחנו רואים שהיא משתלמת לפי כמות החולים שיש בקורונה במדינת ישראל. למרות הביקורת של משרד האוצר על הצעדים הקיצוניים והדרסטיים של משרד הבריאות, אתה שמעת בעצמך את משרד האוצר שטוען שהיו... גם בפגישות האחרונות, בהחלט, אנחנו גם בפגישות האחרונות, גם מציגים משרד הבריאות, אמרנו שצריך לבוא ולשמור על איזון. אין טעם בנושא הזה לבוא ולהכניס לפאניקה. צריך שהוראות יהיו הוראות ברורות. צריך להבהיר שמי שנמצא בבידוד הוא לא חולה, ויש לא מעט מהאנשים שיכולים לבוא ולעבוד מהבית, ולכן אני קורא לאותם אנשים שצריכים לבוא ולעבוד מהבית, אבל על מנת שאנשים יקפידו על הבידוד, יהיה פיצוי מהמדינה. אני בדיוק עוד חצי שעה מתחיל לשיבה עם כל נציגי הארגונים העסקיים כאן במשרד. אנחנו פועלים שהשפעת נגיף הקורונה בצד הכלכלי
תהיה הקטנה ביותר. מדינת ישראל מגיעה לאותו משבר נגיף הקורונה, כשהיא חסונה כלכלית ואיתנה. יש לנו גם קרן מס רכוש מאוד גדולה, מאוד משמעותית. אז רגע, רגע, כשאתה מדבר, כשאתה מדבר על באמת על לעזור לכלכלה, אנחנו רואים באמת את חברות התעופה ואת כל ענף התיירות, אתה יודע, סף קריסה כמעט, טיסות מבוטלות, חברת אל על כמעט מושבתת. איך זה מתבטא מבחינת עזרה לאותן חברות שיכולות לקרוס? אז קודם כל יש מגוון חברות שנפגעות, בעיקר זה חברות התיירות וחברות התעופה, וכבר במהלך השבוע יוצג לראש הממשלה המתווה שייתן סיוע תזרימי לאותן חברות. ברור לכולנו שעוד להערכתנו עוד מספר שבועות אנחנו נוכל לבוא ולחזור לשגרה, גם בתחום התיירות, גם בתחום התעופה, ולכן אנחנו עכשיו נראה איך אנחנו מושיטים עזרה ראשונה באופן תזרימי לאותם חברות, ובהמשך נבדוק את הפיצויים לכלל העסקים. רגע, אמרת משהו מאוד מעניין. אמרת שלדעתך בעוד כמה שבועות נוכל כבר לחזור לשגרה. על מה מתבססת הנחת היסוד הזה, שבעוד כמה שבועות מגיפת הקורונה תהיה מאחורינו? כן, תראה, אנחנו לצורך העניין יש את ארגון הבריאות העולמי. אנחנו רואים שהמדינות נוקטות בנושא הזה של בידוד, על מנת לבוא ולצמצם את הפגיעה ואת ההשפעה של הקורונה. אנחנו רואים שכבר היום, הנה, משרד הבריאות, לפי ההנחיות, מאפשר גם אירועים יותר המוניים, יותר גדולים, משחקי כדורסל כאלה ואחרים. לכן אנחנו רואים איך שהפגיעה בכלכלה תהיה המינימלית. אבל אני אומר, לא צריך כאן בעלה, ולא צריך בנושא הזה פאניקה, ולא צריך הצטיידות במזון, כי יש לנו מלאי למספר חודשים קדימה. לכן, להישמע להוראות משרד הבריאות, אנחנו ערוכים. גם מבחינה בריאותית, גם מבחינה כלכלית, נסייע לעסקים בתחום התיירות, ונבדוק את מגוון הפיצוי לכלל החברות. כן, שר הכלכלה וחבר הקבינט המדיני-ביטחוני אלי כהן, ליכוד, תודה רבה לך, ושבוע טוב, והלוואי, וכל המשבר הגדול הזה, גם הפוליטי וגם הבריאותי, יהיה מאחורינו, במהרה בימינו. תודה רבה, אלי כהן. תודה רבה, תודה. טוב, אנחנו רוצים להמשיך הלאה ולדבר איתכם איך משפיעה מגפת הקורונה גם על הכנסת עצמה, המקום שאנחנו משדרים ממנו. אז שימו לב שבסוף גם כנסת ישראל לא חסינה מפני הנגיף הזה. והנה, כנסת בצל הקורונה, רשמנו לכם ככה, אנחנו מציגים לכם כמה נקודות איך המגפה הזאת משפיעה גם על הכנסת עצמה. אז ככה, החל מהיום יבוטלו כל הסיורים בביקורים של גורמים חיצוניים בכנסת, בתי ספר, תיירים, כל מי שרוצה להתארח בכנסת, כבר לא יוכל. כל מבקר שאינו קבוע בכנסת יידרש לחתום על הצהרה בכניסה, שבה הוא מתחייב שלא ביקר בשבועיים האחרונים בחול. כי רוב המדינות היום כבר אנחנו צריכים להישאר בבידוד. לא יותרו התכנסויות, אירועים ומפגשי שדולות בכנסת. תותר כניסתם לכנסת של כל הגורמים שהוזמנו לוועדות כחלק מפעילותם הפרלמנטרית. זאת אומרת, את הפעילות הפרלמנטרית השוטפת עצמה לא משביטים, אלא בעיקר את מה שמסביב. שימו לב, מי שחשוב לו ההיגיינה, וכמו שדיברנו על זה לא מעט, עמדות חיטוי ייעודיות יוצבו במקומות מרכזיים בכנסת ובכניסות של הכנסת. כלל ההנחיות אשר הוציאה נציבות שירות המדינה כלפי עובדיה אומצו גם עבור עובדי הכנסת. ו גם לגבי הטקס עצמו, ב-16 במרץ, תושבע הכנסת ה-23, כן? שלוש כנסות שמושבעות בתוך פחות משנה, אבל כנראה ההשבעה הקרובה תהיה ממש לא חגיגית ושגרתית, אולי גם בגלל הקורונה כמובן, וגם קצת כי זה כבר לא קורה יותר מדי. שורת הגבלות לטקס השבעת הכנסת, שימו לב מה הולך להיות כאן. אירוע ההשבעה יערך לראשונה ללא קהל ביציעים, למעט בני ובנות זוגם של המוגדרים כסמלי השלטון. בוטלו הזמנות של סגל א', הסגל הדיפלומטי, חבר הכנסת לשעבר והקהל הרחב. בוטלה קבלת הפנים החגיגית לחברי הכנסת ובני משפחותיהם. מתכונתו של אירוע רמת הכוסית בוטל. בוטלו גם הנאומים וקטעי השירה. רק ראשי המפלגות יוזמנו לצילום המסורתי. טוב, בוא נגיד גם בוקר טוב לכתב הבריאות של ישראל היום, רז רזניק, רן רזניק, בוקר טוב רן.
אלן, לא רז שכניק, רן רזניק, אלן יובל, בוקר טוב. כן, הפרשן הבכיר של ישראל היום בנושא בריאות. אתה יודע מה, תשמע, אני רוצה להיות אופטימי, שמעתי עכשיו ברעיון קודם לפניך את שר הכלכלה אלי כהן, אומר שמעריכים שתוך כמה שבועות יהיה ניתן לחזור לשגרה, זה מבוסס על איזושהי הנחת יסוד גם של משרד הבריאות או של ארגון הבריאות העולמי? זה מבוסס, כן, זה מבוסס על הערכה, אבל היא משולבת, יובל, בתקווה של ארגון הבריאות העולמי ושל ארגוני הבריאות בעולם, משרד הבריאות הישראלי, שנגיף הקורונה, אם ההתחממות של חצי הכדור שלנו, ייעלם או ההתפשטות שלו תקטן מאוד, ועל זה הוא מבסס לכהן את הדברים שלו, אבל זה לא בטוח בכלל, יש מודלים אחרים, זאת הערכה מעולה בתקווה. כן, תגיד, יש איזושהי, אני מניח, אתה יודע, העולם הגדול הזה שעושה כל כך הרבה דברים, ופתאום, אתה יודע, בא איזה נגיף אחד ומשבש לחלוטין, אני חושב שזו הייתה המגפה באמת הגלובלית ביותר במאה השנים האחרונות, יש איזשהו פתרון באופק, עובדים על איזשהו חיסון או תרופה? ככה, עובדים על חיסון, אבל הערכה היא שהוא יוכל להיות יוכל להיות אפקטיבי ולנתן לבני אדם רק עוד מספר חודשים, וגם לתת פרופורציה למה שאמרת, זאת באמת אולי אחת המגפות, אני לא רוצה להגיד הקשות, כי זה לא מדויק, לא, אבל עם משמעות, כן, עם משמעות מבחינת הסדר בעולם, בדיוק. נכון, אבל בוא ניתן לזה באמת פרופורציה, וזה קשור גם, ואני לא אומר את זה עם טענה, כי זה תמיד חלק מהעניין, גם להדהות ולסיקור שלנו, התקשורת, ובכלל לא רק הישראלית, העולמית, משפעת עונתית, זאת שנערכים אליה כל שנה, ומתחסנים נגדה, נדבקים בה מאות אלפים, מיליוני בני אדם, בישראל עשרות אלפים, ומתים ממנה מאות בישראל, ועל עשרות אלפים בארצות הברית, למשל, שפעת עונתית, זאת ש... לא פותחת. אז מה אתה אומר שאנחנו נמצאים בחוסר פרופורציות ביחס למגפה הזאת? אנחנו כמעט נמצאים בחוסר פרופורציות, אבל החוסר פרופורציה נובע מחוסר הוודאות האמיתי, הקשה, וזה דבר באמת שלא קרה עשרות שנים ומביא לנפח, גם התקשורתי, אבל לא רק התקשורתי, כי יש פה נגיף חדש, המדע והרפואה לא מכירים אותו, הנתונים היו חלקם עדיין, גם באיטליה וגם חלקם בסין, מעידים על קטלניות גבוהה מאוד, עד פי 30 מהשפעה העונתית, ולכן זה לא לגמרי חסר פרופורציות. אני לא לגמרי יודע לבחור את המילים, כי קשה לי להגיד שיש פה משהו לא פרופורציונלי, אבל אני כן רוצה לדבר, כמו שאמרנו, על השפעת העונתית, כדי להגיד, היי, זה לא, אולי אנחנו מגזימים. הבנתי. רן רזניק, פרשן בכיר, פרשן בריאות של ישראל היום, תודה רבה, בוקר טוב. תודה, יובל, בוקר טוב. טוב, אנחנו ממשיכים, העברון. טוב, היום לפני 33 שנים בדיוק, שימו לב, עיתון מעריב, השמונה במרץ 1987, אולי אחת הפרשות המסעירות ביותר ביחסי ישראל וארצות הברית, פרשת פולארד, אז בדיוק התפוצצה הפרשה, אנחנו נמצאים פה כמה חודשים, כמה שבועות אחרי שהתפוצצה הפרשה, ועדיה לא מפסיקים להשפיע על סדר היום הפוליטי בישראל. שמיר, בכותרת ראשית במעריב, אומר, אין לחקור את פרשת פולארד. הפרשה תועלה היום בישיבת הממשלה, כך מדווחים במעריב. על סמך שיחות שקיים ראש הממשלה שמיר עם פרס ורבין, סבור שמיר כי אין סיכוי שהממשלה תענה לקריאה להקים ועדת חקירה. כן, להקים ועדת חקירה, איך בעצם מופעל המרגל פולארד בשורות, בממשל ארצות הברית, כמרגל של ישראל בשלטון בארצות הברית, בארצות הברית. ופה אנחנו רואים גם רעיון אביה של אן פולארד, ביתי כמעט הומתה בכלא בגלל שהיא יהודייה, אז אשתו של אן פולארד, שגם היא כמובן נעצרה בעקבות אותה פרשת פולארד המפורסמת בארצות הברית. פולארד הגיע ממש עד לסיפה של שגרירות ישראל בוושינגטון, שם אסרו עליו להיכנס, הוא נעצר בכניסה לשגרירות,
ומאז ועד היום, הפרשה הזאת שלא מפסיקה ללוות את יחסי ישראל וארצות הברית. טוב, בואו נמשיך באותו עיתון במעריב, ידיעה פוליטית של מנחם רט, הליכוד מגביר את מאמציו לפיוס עם ש"ס. עכשיו, זה נורא מצחיק, כי היום הליכוד וש"ס זה החברים הכי טובים בפוליטיקה הישראלית, אבל אז היה צריך הרבה מאמצים כדי לגשר בין שתי המפלגות האלה, ושימו לב על מה, על מה הייתה המחלוקת. אנשי הליכוד ינסו ליזום מהלך שיאפשר רישום הלאום הקודם בתעודת הזהות של מתגיירים. הכל סביב משבר הגיור. אתם יודעים, זה משבר שאולי מתחילת שנות קיומה של המדינה מלווה אותנו, איך יירשמו היהודים שהתגיירו, או לחילופין יהודים רפורמים בתעודת הזהות שלהם, הם כיהודים, הם לא כיהודים. ופה רואים שיש פה איזשהו משבר סביב רישום גיורים רפורמים, לדוגמה, בספרי מרשם האוכלוסין. ולכן הליכוד מנסה לפייס את ש"ס בעקבות המשבר הזה סביב רישום גיורים בתעודת הזהות. צריך גם בזמנו לומר שהרב יצחק פרץ מש"ס היה בזמנו שר הבריאות, והמשבר הזה התעורר כמובן בעקבות כך שאיש ש"ס, השר פרץ, הוא היה שר הפנים. טוב, בואו נסיים עם משהו ככה יותר מצחיק. מעניין, אולי היא מזכירה לו את סבתא. שימו לב, אני מכיר לכם את הידיעה הזאת, לא ממציא שום דבר, הכל נכתב שחור על גבי לבן בעיתונים. סבתא בת 85 ניסה אתמול בפרטוריה שבדרום אפריקה לצעיר בן 26, שנולד 11 שנה לאחר צאתה לגמלאות. ואז היא מספרת, ברגע שראיתי אותה, רציתי שתהיה אשתי. סיפר לוקס על הקלה. הקלה, דרך אגב, התאלמנה לפני 10 שנים, לאחר 50 שנות נישואים, ולקלה עצמה, בת ה-86, ה-5, יש כבר ילדים בני 50 ו-60. טוב, אנחנו סיימנו עם הידיעה המקסימה הזאת, שהייתה בדיוק לפני 33 שנה בעיתון מעריב. תודה רבה לכם, אנחנו מסיימים את בוקר טוב כנסת, תודה שהייתם איתנו, שיהיה לכם סוף שבוע מקסים, הלוואי וכל הפלונטרים האלה, הפוליטיים והבריאותיים, שיהיה שבוע נעים, לא סוף שבוע נעים, שבוע, סוף השבוע כבר סיימנו עכשיו, אנחנו מתחילים שבוע חדש, אז שיהיה לכם שבוע טוב ולהתראות.